יאנג סטייל, תבנית מניפה. משקל על ימין, לפתוח, למניפה במרכז. ימין. שמאל, הגנה, פתיחה, מעוף אלכסני. שמאלה. ימינה, עגור. לסגור את המניפה, לפנוף לימין, לפנוף לשמאל, שני צעדים, לנעוץ את המניפה. למשוך אל מותן ימין. סיבוב, הגנה ונעיצה. לאסוף ימינה. עולה, לסגור, הצלבה. סיבוב מלא, פתיחה ימינה. משקל, שמאל פותח. ימין, להחזיר את שתי הידיים. למשוך לאחור, לסובב, נעיצה. חלק שני, למשוך, פתיחה, שמאל, ימין אגרוף, מרפק שמאל, שני צעדים, לדחוף, לאסוף, לנעוץ. הקבל למטה, צעד, צלבה, סיבוב, נפנוף מניפה בימין, למשוך, להחזיר, סגירה. חלק שלישי, לסגור ולדחוף. צד שני, נעיצה, ימין ושמאל, למטה. בעונות, סיבוב, פתיחה, מעגל וחצי, למטה, פתיחה, לסגור. שוב אני חוזר לאמצע. חלק רביעי הוא חלק שני שוב. לפתוח, למשוך, אגרוף, סיבוב מרפק, וצעדים, פתיחה. נמצא, עקב ימין למטה, לפתוח, צבא, סיבוב, גלגול, וחוזר. אלינו, אגרופים, שמאל אל ימין, פתיחה, משקל, ביתה, לפתוח, צבא, החלפה, סיבוב, צעדים, אחד, שניים, שלוש, ארבע, חמש, שש משקעים, עקב, קדימה, ימינה, גלגול לאחור, חוזר לשמאל, אלינו, לסגור, לפתוח, לנעוץ את המניפה, שמאל עולה, אחד, לדחוף למעלה, עבור לסיום, מרכז ומסיים.